בני זוג שמתחתנים, הם עוברים תהליך של הסתגלות אחד לשני. זה מתחיל בשינוי בתפריט, שינוי בתפריט, ומסתיים בסגנון חיים והבדלי אישיות בין האיש לבין האישה. כמובן, השינויים העיקריים הם יחולו מיד אחרי החתונה. אז מתחילים בני הזוג לגור ביחד, מתחילים חיים משותפים ביחד, ואז מתחילים להתעצבן אחד על השני, למה שמת פה, למה עשית פה. בפרשת שמיני קוראים בתורה על דיני כשרות המזון. איזה בעלי חיים תאורים ואיזה בעלי חיים לא תאורים. מה מותר לאכול ומה אסור לאכול. בפרשה הבאה, פרשת תזריע, אנחנו נקרא על דיני טהרת המשפחה. פה אנחנו קוראים על כשרות המזון, פרשה הבאה נקרא על טהרת המשפחה. למה הדינים האלה נכתבו דווקא בספר ויקרא, שהוא בכלל מתעסק עם עבודת המשכן? מה זה קשור טהרת המשפחה? מה זה קשור כשרות המזון לעבודת המשכן? זה עיקר ספר ויקרא, עבודת המשכן. הוא מתעסק עם המשכן. המפרשים מסבירים שחנוכת המשכן הייתה החתונה של הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל. האירוסים התרחשו עוד קודם לכן. מתי? במתן תורה. זה היה האירוסים. אבל הנישואים, כשמתחתנים, יש שני חלקים. תסתכלו מתחת לחופה. מה שמפריד ביניהם זה הכתובה. יש בהתחלה אירוסים, שיתיר לנו את הארוסות, זה הברכה הראשונה. לאחר מכן יש את הנישואים. הנישואים זה כבר השבע ברכות, אז זה מתחלק לשניים. אז אנחנו את האירוסים עשינו עם הקדוש ברוך הוא עוד במתן תורה. אבל הנישואים, שזה הקשר העיקרי והחיים המשותפים ביום יום, מתי הם התחילו? הם התחילו בחנוכת המשכן. אז עבר הקדוש ברוך הוא לשכון עמנו פה בעולם הזה, ואמר לנו ושכנתי בתוכם. נישואים זה צעד מחייב. חיים משותפים זה זכות, אבל זה גם אחריות. בן אדם שהוא מתחתן, יש לו זכות ברוך השם, אבל יש לו גם אחריות. הנישואים עם הקדוש ברוך הוא חייבו אותנו לשנות את התפריט, ולהתאים את עצמנו לבן הזוג. זה הסיבה שמיד לאחר חנוכת המשכן, אנחנו מצווים על דיני כשרות המאכלים וטהרת המשפחה. מיד אחר חנוכת המשכן. לשתי המצוות האלה יש חשיבות מיוחדות. יש חשיבות מיוחדת. למה? הן משפיעות על האדם, לא לטווח הקצר. הן משפיעות עליו לטווח הארוך. האוכל נכנס לתוך הגוף ונספג בתוכו לאורך זמן. אוכל בריא הוא שומר על בריאות הגוף, ואוכל כשר שומר על קדושת הנפש. גם טהרת המשפחה של ההורים משפיעה על מה? על הקדושה של הילדים. עד כדי כך, לא תמיד הדבר קל. לפעמים המחשבה עולה, למה להיות כל כך מוגבלים? למה זה אסור לאכול וזה אסור לאכול וזה אסור ככה וזה אסור ככה? עונה התורה במילים ספורות בפרשה שלנו. ואיתם קדושים, למה? כי קדוש אני. למה מבקשים דווקא מאיתנו להיות קדושים? כי הקדוש ברוך הוא קדוש, ואנחנו נישואים. אז עכשיו אנחנו צריכים להתאים את עצמנו לקדוש ברוך הוא. יתרה מזאת, קיום המצוות כמוהו כטבעת הקידושין, שבה מקדש אותנו מי שנקרא, מי? הקדוש ברוך הוא. לכן אנחנו מברכים לפני כל מצווה, אשר קידשנו במצוותיו. וזה על אותו משקל של הרי את מקודשת לי בטבעת זו. הקדוש ברוך הוא מקדש אותנו, אז אנחנו אומרים, אשר קידשנו במצוותיו. יש פה חתונה, יש פה אירוסים, יש פה הכל. נכון, זה... נכון, המצוות עצמם, הקידושין עצמם זה הטבעת, כן. נכון, זה מחייב, אבל הכל שווה כדי לקבל את טבעת הקידושין מבורא עולם. נכון או לא? זהו, זה מה שמלמד אותנו, הפרשה.